כאן כל המוזיקה, לילה טוב, אנחנו חי מסביב לחצות, ממועדון שבלול, כרגיל בימי חמישי, והערב אני מאוד שמח לארח כאן סקסטט, שישייה שמוביל בבסיסט אסף חכימי, ערב טוב. ערב טוב. יחד איתך על הבמה דני בנדיקט, תופים. קובי סלומון, סקסופון סופרן. אלון פרבר, סקסופון אלט. עמית פרידמן, סקסופון טנור. וטל ורון על סקסופון בריטון. ערב טוב לכולכם, אנחנו כבר מכרים ותיקים, כולכם הייתם כאן בהרכבים כאלה ואחרים, פעם, פעמיים ואפילו יותר. ותמיד כיף שאתם חוזרים, וכל פעם בתצורה קצת שונה. אז אסף, ספר על הבסיס של ההרכב הזה, שהוא בעצם מוזיקה מקורית שלך, חלקו ועיבודים, והבחירה הזאת בארבעת הסקסופונים כדבר המוביל של ההרכב הזה. טוב, אז קודם כל ערב טוב לכולם. אז הבסיס של ההרכב הזה בתכלס זה חברות. זה, כל מי שיושב פה הוא קודם כל חבר מאוד מאוד יקר לי, וכמובן שהוא גם נגן משכמו ומעלה. המוזיקה זו מוזיקה שכתבתי, חלקה כתבתי להרכב שונה, חלק מהקטעים פה זה קטעים שהוקלטו לפני עשור בקונסטלציה שונה, וחלק מהסטנדרטים זה פשוט שירים שאני מאוד מאוד אוהב. שמעתי, אני אנסה להקים הרכב שהוא בלי כלי הרמוני. יש לי אהבה מאוד מאוד גדולה לביג בנד, ולמדתי קצת איך לכתוב לביג בנד, ויש לי מעין חלום כזה, פנטזיה, להרים ביג בנד, אבל זה לא פשוט. אז אנחנו מתחילים בקטן. אז התחלתי בקטן, ואמרתי, אם כבר נעשה, נעשה את זה מיוחד, וגם יש השפעה מעומר אביטל, שהייתה לו, בשנות ה-60, היה לו הרכב כזה של ארבעה סקסופונים ו... בסטופים, ריתם סקשן, בלי פסנתר. אז זה חלק מההשפעה, ושוב, לנגן עם אנשים שאני מאוד מאוד אוהב, וסומך עליהם, הם חברים נורא נורא טובים. אתה, כולכם בעצם כבר דור המורים של הג'אז הישראלי, כולכם, יש לכם קילומטראז' נאה, גם בארץ, גם בחול, שוב, עבודות מקוריות שלכם, אלבומים והרכבים שונים. ההרכב הזה הוא מיוחד גם בשילוב של המוזיקה המקורית שאתה הלחנת, כמו הקטע שאיתו פתחנו, ספר כמה מילים עליו. זה קטע שבאמת הוקלט לפני עשור, זה קטע שנקרא זילב, זה קטע שהקדשתי אותו, הוא עדיין מוקדש, ליותם זילבושטיין, שהוא גם חבר יקר, ואנחנו הערב ננגן עוד שני קטעים מקוריים, עוד קטע מקורי אחד שגם הוקלט, אבל בקונסטלציה של טרומבון, סקסופון, בס, טופים ופסנתר, ופה זה מעובד לשישייה. ועוד קטע אחד שאיבדתי גם, קטע חדש יחסית, שעובד להרכב הזה. והקטע הבא שנשמע, קטע מוכר, קלאסי. כן, הקטע הבא שנשמע זה אולי אחד השירים שאני הכי אוהב בעולם, זה נקרא מון ריבר. ויצא עיבוד שהוא אולי טיפה קאמרי, אבל זה מה שאני מאוד אוהב. אז שישיית אסף חכימי כאן, חי ממועדון שבלול ג'אז בתל אביב, שיהיה לנו ערב טוב והאזנה נעימה.
השער הזה. Thank you.
שלישיית אסף חכימי, כאן חי מסביב לחצות. אסף, הקטע האחרון ששמענו, הבלוז הזה, הזכרת בהתחלה שהרכב הזה בעצם הוא בלי כלי הרמוני, אז הקצב פה משחק תפקיד חשוב, והמקצבים משתנים, אם כי כולם מבוססים על על הג'אז הקלאסי והסטנדרטי, אני חושב שדווקא עיבודי כלי נשיפה הם אלה שהופכים אותו ליותר עכשווי, יותר מעניין. אז קודם כל תודה. כן, הקטע הספציפי הזה זה ממש מבנה של בלוז, בלי הרבה, בלי יותר מדי התחכמויות. מבחינה הזאת שאין כלי הרמוני, זה נותן טיפ-טיפה יותר חופש, זאת אומרת, כשמנגנים, שיש סיטואציה שרק של טריו, זאת אומרת, אחד הסקסופוניסטים מנגנים עם דני ואיתי, אז יש קצת יותר חופש באמת, כי אין איזה כלי הרמוני. ויש את הקטעים הכתובים של ההרמוניה, שזה כביכול משמשים את כביכול מחליפים את הפסנתר. אבל כביכול. אבל יש משהו מאוד נקי איך שאתם נשמעים, ההרכב הזה. זה תודות לחברים היקרים. תודות למוזיקה, לאלוהי המוזיקה. גם. אז הקטע האחרון היה קטע מקורי שלך, עכשיו נשמע שני סטנדרטים נפלאים, שאני כבר ממש מחכה לשמוע אותם. בוא תציג אותם. כן, הקטע הבא זה קטע שנקרא When Sunny Gets Blue, זה גם... When Sunny Gets Blue? עוד פעם, שירים שאני נורא נורא אוהב, אני אגיד על כל השירים, זה אחד השירים שאני הכי אוהב, זה באמת אחד השירים שאני יותר אוהב. והקטע שאני נגן אחריו זה שיר שאני נורא אוהב. זה שיר שאתה מאוד אוהב. זה נקרא I've Never Been In Love Before, שזה גם אחד השירים שאני סטנדרט שהתחיל במחזמר ברנשים וחתיכות בברודווי, Guys and Dolls, I've Never Been In Love Before, אבל קודם When Sunny Gets Blue, שישיית אסף חכימי, חי מסביב לחצות. Thank you.
Thank you.
שירת אסף חכימי. השילוב הזה, כמו שהגדרת אותו בהתחלה, בין מיני ביג בנד להרכב קאמרי, מאוד מיוחד, מאוד העיבודים והשילוב ביניהם לבין הבסטופים, תענוג גדול. תודה רבה. אז כן, דני בנט בסטופים. יס, יס. אז שמענו באמת קלאסיקות, מיטב הסטנדרטים של הקנון הג'אז, ועכשיו נחזור למשהו מקורי יותר, עם שם שלא סטנדרטי בעולם הג'אז. כן. למרות שאנחנו מכירים היום שמות ומקום וניגונים מכל כיוון אפשרי. אז אוקיי, אז כן, אנחנו חוזרים לקטע מקורי שלי, שנקרא בהירוז, ואני כבר אסביר. זה גם קטע שהוקלט לפני, ונכתב לפני לא מעט שנים, וזה עיבוד חדש. עכשיו, בהירוז זה פשוט השם של אבא שלי בפרסית. זה לא אומר שהקטע הזה הולך להיות עם אוריינטציה פרסית. אבל יש משהו בהשראה. אבל כן, לא, אולי משהו בזרימה של השיר וברוחות שמשתנות בתוכו, זה משהו שאולי ראיתי את אבא שלי, עדיין רואה את אבא שלי, שיהיה בריא. אז כן, זה קטע שנקרא בהירוז. אתה גדלת על מוזיקה פרסית בבית? אני עדיין מקשיב למוזיקה פרסית, וכן, גדלתי על, זאת אומרת, בבית גדלתי על אלוויס, מוזיקה פרסית, ג'אז ובלוז, אבל סטנדרטי, זאת אומרת, אלה ולוי ושילי בייסי. זה הכל חומרים שככה מהילדות מלווים. זה מה שגדלתי בבית, נגיד, מוזיקה ישראלית פחות הייתה. ואז עמקתי יותר לג'אז, אני מניח בגיל 14-15, קטע של להאזין. ולנגן? לנגן בכיוון 17, גיטרה בס, ואז צבא לא כך ניגנתי, וקונטר בס אחרי צבא. ואז ניו יורק, ניו סקול, הרבה שנים היית שם? כן, הייתי, עברתי דרך ארני, לורנס בירושלים, ש... בעט אותי לניו יורק, ובאמת קיבלתי בעיטה בניו יורק, נשארתי שם 7 שנים, פגשתי את קובי שם, ומאז אנחנו מיודדים. אתם פילסתם את הדרך שם לניו סקול, לכל הצעירים שהיום... יש דור שהיה לפניי, אם זה... כן, הזכרת את עומר אביטל. אני לא חושב שעומר היה... כי יכול להיות שהוא עבר בניו סקול, כן, ועמית גולן כמובן, זכרונו לברכה. וארז גם, זכרונו לברכה. אז כן, בדור שלי גם... הקונסוליה הישראלית בניוסקול. וזהו, אחרי 7.5 שנים חזרנו, וסבבה, זה אחלה. פה יש דור מדהים. בהחלט. אז שישיית אסף חכימי, בהירוז. Oh,
אסף חכימי, קונטרבאס, עיבודים. תודה. תודה רבה. תודה לכם. תודה לדני בנדיק תופים. קובי סלומון, סקסופון סופרן. אלון פרבר, סקסופון על. עמית פרידמן, סקסופון תנור. וטל ורון בריטון. תודה לשי לוי, סאונד והקלטה. לירן חג'אג', סילום וידאו, תודה רבה. תודה לטל אנגל, מנהל אחראי שבלול. תודה למועדון שבלול שמארח אותנו כאן מדי יום חמישי. שישיית אסף חכימי, שוב תודה רבה לכם. ולילה טוב ממועדון שבלול בתל אביב. מעולה, הכי טוב. אתה תנגן מעל. בדיוק. אתה תנגן סולו. שרים? תשיר, חופשי. אוקיי.